שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-21 במרץ 2016. תודה שהצטרפתם אליי. היום הערך בבטולה, אנרגיות הרבה יותר מדויקות, ביקורתיות, קצת לשים לב לזה, ואנחנו בעצם מסתכלים היום על הפרטים הקטנים ובונים משם למעלה. חלק מהשיעורים הגדולים של בטולה היא לדעת, ולדעת מתי לשחרר. להבין שאנחנו לא יכולים לעשות הכל, שיש את התפקיד שלנו ואותו אנחנו צריכים לעשות טוב, אבל תפקידים של אנשים אחרים הם לא תמיד בידיים שלנו. משם הבאה הביקורתיות של בטולה. היום יש גם מרובה למרס, על הבוקר, זמן שבו אנחנו יכולים להיות הרבה פחות סבלניים, להגיע לחיכוכים ולהתלהטות ככה. צריך לשים לב לזה וצריך להיזהר לזה, לא להיות מפונקים היום בבוקר. הטרנזיט החשוב של היום הוא דווקא המולות לנפטון ונוס, בין הירח לנפטון ונוס. וזה זמן שדיברנו קצת על הצמידות של נפטון ונוס אתמול, זמן שבו אנחנו יכולים להרגיש רומנטיקה גדולה בתוך מערכות היחסים שלנו וקצת פנטזיה ולהיות אוטופי מדי, והרומנטיקה היא הצד היפה של הדברים, אבל זה גם זמן שבו אנחנו יכולים להסיט את המבט לצד השני ולא לטפל במה שצריך לטפל ובסוף להתעורר לתוך מציאות שהיא כואבת. ולכן אני קורא לכם היום, במיוחד עם הירח שם, טוען את כל המקום הזה אנרגטית, זה יום שיכול להיות מאוד רגיש מבחינת מערכות יחסים. ואנחנו צריכים א' להיות רגישים וסובלניים, ולהבין שאנחנו רגישים היום, וב' לטפל ביד רכה ודואגת בכל מה שצריך לטפל בו בתוך מערכות היחסים שלנו, גם אם זה קשה, גם אם זה כואב, לא להיות אוטופי מדי בקשר הזה, ואז אנחנו נוכל ליהנות מהרומנטיקה ומאחר, כמו שאומרים אצלנו בהולנדית, מהנעימות שיש לנו בתוך מערכות היחסים. השמש נכנסה לטלה, מרקורי נכנס לטלה, כוכב הניווט שלנו בחיים, הרעיונות והמילים. אנחנו קצת סבלנו מכל הדגיות שהייתה באוויר בחודש האחרון, היינו כולנו קצת יותר אאוטר, יותר תלושים. עכשיו עם כניסה של השמש ושל מרקורי לתוך טלה, האנרגיות הן פורצות דרך, הן רצות קדימה, אנחנו הרבה יותר אנרגטיים, הרבה יותר מדויקים. אנחנו הולכים להרגיש את זה במעשים שלנו, במילים שלנו, ברעיונות שלנו ובדרך שבה אנחנו מגשימים את עצמנו ומנתבים את החלומות שלנו קדימה. תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו יום נעים וחיובי, להתראות.